היו קבוצת ילדים לידו, הילדים מבוהלים, הם עוברים עכשיו טיפולים פסיכולוגיים נפשיים. האירוע זעזע את היישוב, את המשפחה, את האזור כולו. אני מקווה שממשלת ישראל, הנהגת הרשויות הערביות, הנהגת המגזר הערבי, תיקח הדברים לידיים, תיקח יוזמה בעקבות האירוע הזה. לא יכול להיות שאנחנו נמשיך לחיות בצורה כזו. תשמע, זה, במקרה הזה, זה פעם ראשונה שאנחנו שומעים, כי אנחנו, כפי שמסתובב דיבורים, שזה עניין סכסוכי. זה היה יריות בכפר. אני, בן דוד שלי, ירו עליו, אבל בטעות בזהוי. מדובר על עניין סכסוך בין קבלנים, בין לא יודע מי, שירו עליו, ואז הוא היה במקרה הזה, המנוח, וקרה מה שקרה ונהרג.